בשם הבעל שם טוב הקודש, השם צלחו. מה זה השם צלחו? השם זה כמו צל. כל הילדים, תראה, רצים אחרי הצל, רוצים לרוץ, לא תופסים אותם. לא מצליחים. עוד פעם, עוד פעם, כל דבר רואה שהולך, הולך, מה שהוא עושה, הוא עושה, עושה ככה, הוא עושה ככה. הוא עושה, נכון, ככה זה הולך. כל ילד עושה, הוא צוחק, אי, למה עושה. השם אותו דבר. כן. אתה עושה טובות, השם עושה כמוך טובות. חז וחלילה, אני לא רוצה להגיד. לא אומרים. רק אם עושים טובות. עושים דברים לא טובים? לא, אל תגיד. לא לדבר. אין, אין. כולם טובים, כולם ילדים טובים. כולם עושים טובים. רצים אחרי הצל, והצל עושה אחרינו מה שאנחנו עושים, הצל עושה אחרינו. השם עושה אחרינו. אנחנו עושים מעשים טובים, השם עושה לנו גם מעשים טובים. אבל רואים לפעמים כתוב צדיק ורע לו, יש את המושג הזה. אז הגמרא שואלת למה. נכון. אבל באופן רגיל, יש מקרים שלא יודעים. שהגמרא שואלת. אבל בדרך כלל, אז השם צלחו. אתה עושה מעשים טובים, השם גם עושה מעשים טובים. או. מה שאתה עושה, כמו הצל, תדע. וזה בשם הבעל שם טוב? הבעל שם טוב. כן, ככה אומרים, בשם הבעל.